אלינו ליאור סגול, בעלה של דורין, נמצא איתנו. מה שלומך? בוקר טוב לכולם. איך אתה ביום שאחרי ההדחה, איך אשתך נראית לך שם? תראה, זה אחרי הדחה כזו דרמטית ולא נעימה. צריך לקום, להיות חזקים ולהמשיך את המשחק. יש עוד תקופה רצינית בתוך האח הגדול. ואני חושב שדורין היא תעשה את הפאוז ותבין, גילי בחוץ, אני אוהבת אותו כאח, וזה בסדר, הוא יצא, אנחנו נהיה חברים בחוץ, אבל פה אני צריכה להוכיח כמה אני רוצה להגיע לסוף, ואני אגיע לסוף. למי תחבור עכשיו? היא תמצא את עצמה, היא כמו GPS, עושה פאוז ומתחילה טק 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 לנווט. אתה חושב שהיה צריך להדיח אותו? אני לא הפקה, אני מאמין שהפקה ידע מה לעשות. דיפלומט, רגע, פה דיפלומט. אני באמת, כאילו, יש חוקים, הם בהתחלה קיבלו דף, והם היו צריכים לקרוא את החוקים. מה דף? ספר כזה? כן, כאילו ספר, וזה בסדר, כאילו, אם ההפקה החליטה, למרות שזה לא נעים, כי הם ביחד עשו, אתה לא יכול להגיד שהם לא עשו תוכנית מהממת ורייטינג מאוד מאוד גבוה הם הביאו ביחד. וחבל, אבל בסדר, מצפה לגילי תקופה מאוד יפה בחוץ, אני חושב, יש לו המון תומכים והמון אוהבים. מיליון. הלוואי, הלוואי, שגם יותר ענה. לא יודע מיליון עברו לרחוב, עוד 3 מיליון ישבו בבית ויאהבו אותו. בוא נראה את הצדדים הטובים והמתוקים שהביא לנו, ואת הרגעים עם השירה ועם הבדיחות, ובאמת, כל אחד יש בו צדדים גם טובים, גם פחות טובים, וזה, הוא דיבר איתי, והיה לנו שיחה... מתי? לפני יומיים. לפני יומיים. והוא... זה לא קל. זה לא פשוט. סליחה. ממה אתה מתרגש? הכל. זה לא גל. מה, הגעגועים, כל מה שהיא עוברת שם? זה טבעי, אנחנו בני אדם. כן, אבל אני חושב מלראות אותה ואיך היא סומכת עליך, שאתה מחזיק את הילדים ומגדל אותם, אני חושב שזה נותן לה כוח, ורואים את זה, אתה יודע, זה לא פשוט לשיר בבית ילדים, ואני חושב שאתה עושה את העבודה שלך כמו שצריך, וזה מה שמחזיק אותה. והרבה חברים עוזרים. מרגיש את כל המעריצים ורוצים תגובות, זה דבר מאוד מאוד קשה, אבל אני מאחל לה שתגיע לסוף בשביל גילי, בשבילה עצמה, כי אתם תראו שדורין מנווט את עצמה באמת, היא תצא דורין אחרת לגמרי, היא תצא מתוקה, היא תצא אמיתית, והיא תגיע לסוף, היא תפתיע עוד בגדול. וזו תמונה שלה, תודה שבאת, אני רואה שאתה מאוד אמוציונלי, אז שתה מים, תהיה גאה בך, תהיה חזק. תודה שהגעת, ותודה לכם, אנחנו מסיימים בטון אמוציונלי, תודה גדעון, תודה קוטי, תודה שמם, אנחנו נתראה בשבוע הבא וגם היום בשידור חוזר בשעה 3:45. אני לא יכול לדבר. אתה חייב לבוא ב-4:45. זה לא מסתדר לי. חייב. אפשר להסתכל בבית שם. אתה חייב לבוא.